כתוב בפסוק, ולקחתם לכם ביום הראשון. המדרש אומר ראשון לחשבון עוונות. מה זה ראשון לחשבון עוונות? אז אמרנו שהמדרש אומר שזה אין זמן לחטוא. אבל יש עוד דבר. חידוש גדול שאמר אותו רבי לוי יצחק מברדיץ' הוא עליו השלום. הוא אומר ככה. מה זה ראשון לחשבון עוונות? הוא אומר, הרי בחג סוכות אנחנו עושים, היו עושים בבית המקדש את מצוות ניסוך המים, נכון? ניסוך המים היו עושים בשמחה גדולה, את השמחת בית השואבה, שהיו שמחים מאוד, ששואבה מלשון שואבים שם רוח הקודש, השואבה של המים. אומר הרב, מה זה? אומר, דע לך, שבחג הסוכות שהיו עושים את השמחת בית השואבה, שהיו שואבים מים בססון, ושבתם לניסון מני הישועה, ולקחת מים, כדי להסיך אותם לגבי המזבח, הוא אומר ככה, בחג ראש השנה עשינו תשליך. זרקנו את כל העוונות למים, ותשליך במצולות ים כוח חטאותם. למה זה היה עוונות? ביום כיפור, שם עשינו תשובה מהירה, אז זרקנו את הכל, שזה אפילו שזה נהפך לשגגות, זרקנו. אומר, אבל בחג הסוכות אנחנו עושים ושאבתי מים בססון. הרי כבר יום כיפור וחג ראש השנה עשינו תשובה מהירה. הזדונות נפחו לשגגות, אז זרקנו אותם למים. אומר, אבל עכשיו בסוכות שאנחנו שמחים והתשובה נהיה תשובה מהאהבה, אז אנחנו נקשבו, רגע, אנחנו רוצים את המים בחזרה, כל העוונות שזרקנו רוצים אותם חזרה. תביא אותם. מה, לא חבל על העוונות האלה, זה הכל נפח לזכויות עכשיו. שואבים את המים, שלקחת חזרה את העוונות שזרקנו, שיהפך לנו לזכויות. זה אומר, ראשון לחשבון עוונות. מה זה ראשון לחשבון עוונות? אומר, זה יום הראשון שמתחיל לחשב את העוונות שהם הופכים לזכויות. זה ראשון לחשבון. מביאים אותם בחשבון את העוונות האלה, למה? שיהיו זכויות. כך כותב רבי לוי יצחק מברדיץ'. טוב, זה עניין גדול. אז תראו כמה מתוך שמחה אדם יכול לזכות בעבודת השם. כעס, עצבים, מחלוקת. לא מוביל לשום מקום, חבל. אדם צריך להיות שמח בעבודת השם. צריך להיות מאושר, שזכה להיות קרוב לבורא יתברך. כל אחד צריך לדעת שזו מעלה גדולה ועצומה. היה פעם, אחד, כמדומני זה היה, בלמך, בלזנס, כמדומני. הוא הלך עשה תשליך. אז התלמיד שלו, הוא רואה אותו מתכופף. הוא עושה ככה. אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, מה שהרב זורק, אני לוקח. הוא אומר, העבירות שלך זה המצוות שלי. על כל פנים, צריך לדעת באמת שהמעלה של השמחה של חג סוכות היא מעלה גדולה. באמת, כדי להבין למה דווקא בחג סוכות הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לשמוח. זמן שמחתנו, מה השמחה הגדולה? השמחה הייתה יותר מתאימה לכאורה לחג הפסח. אתה בתוך הבית, בסלון, עם הכלים שלך היפים, עם הקירות שלך, עם המזגנים שלך. עד יצא לי לסוכה, אני יודע, כולה מתנדנדת, לבוד, גוד, מוד, אני יודע שגעדה אותי. הכל עלים למעלה, הכל שכשר בקושי עומד. שם צריך לסמוך, שם איזה שולחן. אנשים היו עושים שולחן, כמו היום, אני יודע, אנשים על רצפה. היה עושה סוכה בחצר, אז אתם הדברים, אתם יודעים, אתה יושב על כיסא, זה קצת מתנדנד, השולחן. אין תנאים. זה זמן שמחתנו. אז בדיוק ההפך. עד הרבה. תראו לכם שחג פסח יותר קשה לשמוח, שאדם בתוך הבית עם כל הכלים, כל הזמן דואג שלא יישבר הכלים, שלא זה, שלא יתקלקל, קירות. אדם בסוכה, מה, שלא יקרה עקישות? מה, שלא יכנסו גנבים? ראיתם פעם מישהו עושה בסוכה סורגים, אזעקה? לא עושים כלום, למה? יודעים זה הרי. דווקא פה לימדה אותנו התורה. דע לך דווקא כשאתה תדע שהעולם הזה הרי. העולם הזה הרי. סוכה דירת הרי בעינן. סוכה זה דירת הרי. צא מדירת קבע וכנס לדירת הרי. כשאדם יצא מהדירת קבע, מהמחשבה שהוא נשאר פה בעולם בקביעות, זה תהיה השמחה הכי גדולה שלו, הוא יהיה הכי שמח בעולם. כל הצרות מתחילות מתי שאדם חושב שהוא יישאר פה לעולם. זה האדם הכי מסכן. הוא כל הזמן דואג, כל הזמן... אבל מה אתה דואג על עולם שאינו שלך? כן, זה המיוחד שבחג הסוכות. אדרבה ואדרבה, בגלל שבחג הסוכות הכל הרי. יודעים, מרן הרב עובדיה היה במצרים, אז הוא בנה סוכה, אז הלכו בשלטונות ונשינו עליו שהוא עושה שם, אני יודע מה, סוכה, ומרגלים, אני יודע מה. אז הלכו לו מהבית משפט שהוא חייב לפרק את זה תוך שבוע. אמר להם, אין בעיה, תוך שבוע אני אפרק את זה. כן.
תוך שבוע, מה עם שבוע אני מפרק, זה אני בחיים. כן, אז הוא כזה שבוע. העולם הזה גם שבוע, מה יש בו? בוא נלך, שבוע שנים, נגמר. שבע ימים, שבע שנים, 70 שנה, אותו דבר. לכן כל אחד מאיתנו ידע שהעיקר העיקרים של האדם זה שלווה שלו. איך מקלבים שלווה? שאנחנו לא חושבים את העולם הזה יותר מדי ברצינות. אנחנו יודעים שזה דבר חולף וערעי. דבר חולף וערעי לא מקפידים עם את זה מדי. נקרא הקישוט, נאחור בסדין. בסדר, לא קרה שום דבר. כשאדם באמת ייקח את העולם הזה בקלות, אז ודאי ודאי הוא עולה ומצליח. ברור עולם יהיה איתנו. אני רוצה לברך את כולם באמת בחג סוכות, שיהיה מלא בשמחה, מלא בעבודת השם, מלא במצוות, מלא באורחים, מלא בשמחה, מלא בתורה, מלא בקדושה. כל אחד ואחד מאיתנו ידע שהאושפיזים נמצאים בבית ואפשר להביא הביתה הרבה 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 טוב, הרבה ברכה. לכבד את הסוכה, לכבד את המצוות. העולם יהיה איתנו, נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה. בעזרת השם, כשחג הסוכות, כי יצפנני בסוכו, שהשם יגן עלינו מכל המחלות ומכל הצרות. יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן.